הרבה שואלים, אני רוצה ללמוד תורה, מה ייתן לי את הכוח שאני אוכל להיות שקדן, שאני יכול להיות מתמיד? אני רוצה להתמיד בתורה, אבל מה? אומר כאן דוד המלך, בתורת השם חפצו, תורתו יגיע יום ולילה. אתה רוצה להתמיד בתורה? אתה רוצה להיות שקדן בתורה? תכניס לך בראש את הכותרת הראשונית. כי אם בתורת השם חפצו. אל תשים לך כמה חפצים. יש כאלה רוצים להיות אנשי עסקים, וגם להיות עוסקים בצורכי ציבור, וגם ללמוד תורה. יש אחד שרוצה לקבור מתים, לעבוד בחברה קדישה, לעבוד בזקה, להתנדב במגן דוד אדום, וגם להיות תלמיד חכם. בסדר, אתה תהיה עסקן טוב. תלמיד חכם, תשכח מזה. אתה רוצה ותורתו יהגה יומם ולילה, שהתורה תהיה שלך, אתה רוצה לזכות להתמדה בתורה, ליהגה יומם ולילה, מה תחדיר לראש שלך? בתורת השם חפצו. כל החפץ שלך, תורת השם. אין שום דבר אחר. הבן תורה אמיתי, הבן תורה המושלם, זה שמפנים בראש שלו, יש רק דבר אחד. אין עוד. אין עוד תוספת. אין עוד תפקיד. תפקיד אחד יש לי. לדעת, לרצות, ללמוד תורה. החפץ שלי זה לעסוק בתורה. אם מחדדים את הרצון רק לתורה, אתה תזכה להתמדה. ובתורתו יגיע יום ולילה. כבר לא לך בעיה. כשאתה רוצה מאוד, תקחו דוגמה. אנשי עסקים. יש כאלה בביזנס, קמים בבוקר, יש להם 7 מכשירי טלפון, בכל כיס אפשרי יש להם מכשיר טלפון, כן? ביפרים, מה שאתם לא רוצים, וכל הזמן בביזנס. עוד טלפון צלצל, כן, מה אתה צריך? מה זה? כולו אש רותחת. מה יש? עסק, ביזנס. בראש שלו יש מטרה, לייצר כסף. וכיוון שבראש שלו יש מטרה לייצר כסף, הוא כל כולו נמצא בעסק. כל כולו בעסק, בביזנס. אין לו זמן לדבר. אין לו זמן לדבר. ככה צריך ללמוד בתורה. אם בתורת השם חפצו, רק זה, אין שום מטרה אחרת. לא גם וגם וגם. אתה רוצה להיות עסקן? זה דבר טוב, תהיה עסקן. תלך, תתעסק עם בחברה קדישה, תהיה בזקה, תהיה בהתנדבויות כאלה ואחרים. יש כאלה שלא מסוגלים ללמוד, מצוין. אבל אם אתה רוצה להיות גדול בישראל, בתורתו יהגה יומם ולילה, מול העיניים שלך, שים לך מטרה ותתמקד בה. בתורת השם חפצו. לרצות ולחפוץ אך ורק בתורת השם. זה המטרה שלך. אין מטרה אחרת. אין עוד. רק מטרה אחת. אז תזכה. ובתורתו יהגה יומם ולילה.